כמערת האדם הקדמון, כי הסבא היה מספר להם סיפורים שכאן במערה הזאת היה האדם הקדמון, אבל אני חושב שהיא משתמשת באדם הקדמון כדי לומר משהו על האנשים שנמצאים במשפחה שלה גם בתקופה הזאת. אני באופן אישי מאוד מחבב את האדם הקדמון. כתבתי לה גם ספר ילדים אחד, איך האדם הקדמון המציא לגמרי במקרה את הקבב הרומני. ואני מחבב אותו בין היתר כי הוא, אני חושב, אולי האדם הנורמלי האחרון בהתפתחות האנושית. זאת אומרת, זה היה לפני שהמציאו כל מיני דברים שמשגעים אותנו היום, והוא נודעת לי את החיבה אליו. אבל הספר נפתח בשיחת טלפון. אז הטלפון זה חלק מהדברים שרומס לי בסוף ה... אפרופו זה שניסיתי להתקשר לך היום, זה היה קשה. ככה. אז אולי באמת נדבר על הטלפון הזה, כי הייתה לי חוויה מרגשת היום, צלצל לטלפון אצלי בבית, ועניתי לטלפון, זה היה הסופר מאיר שלם. ורציתי להגיד לך, ואמרתי לך, לא יודע אם אתה זוכר, יכולתי, לא יכולתי, כן יכלתי, אני יצא, ואני חושבת שחשבת הבורה הזאת, הוא תדבר איתי הערב, אבל לא ידעת שאני מצטטת מן הדמות. בילה, אנחנו כבר נפגשנו כמה פעמים, אתה מכיר את העברית שלנו. עושים, אף אחד לא מושלם. גם אני שוגה שגיאות בעברית, אבל הבחור הזה שמנהל את שיחת הטלפון בפתיחת הספר, עושה כמה שגיאות, שוגה כמה שגיאות שמעלות את חמתו של הדובר איתו לצד השני. ולכן שאלתי את עצמי, אני אקרא את שורות הפתיחה של הספר. קודם כל הכותרת, הרי לא לכל הפרקים יש כותרת. אחר כך נראה אולי מה, לאט לאט הקורא צובר את ההבדל בין הפרקים שיש להם כותרת לאלה שלא. אז הספר שעוסק בכוחות הקדמוניים, הבסיסיים, הפנימיים, העתיקים, מתחיל בפרק שנקרא שיחת טלפון. השורות הראשונות הן כאלה. הטלפון הסלולרי צלצל. הבחור הגבוה, בריא הבשר, הציץ בו ואמר לאישה שאימא סעד, אני מוכרח לענו, תכף אני אחזור אלייך. אחר כך הוא אומר לו, לא יכלתי, אז הוא אומר לו, יכולתי. אחר כך הוא אומר לו, אני אבוא על הבוקר. אז השני אומר לו, על השחר, אבל זה לא תיקון בעברית, הוא פשוט רוצה שהוא יבוא מוקדם יותר. אבל יש לו כמה תיקוני עברית. אבל אני שאלתי את עצמי באמת ובתמים, על מה הספר הזה שעוסק בכוחות של נקמה, ודברים שמעלים חמה, ושמוציאים את האדם מדעתו, ושאלתי את עצמי בסופו של דבר, אולי רוצחים אותו כי הוא דיבר עברית לא טובה. זאת אומרת, העברית, את האיש הזה, שמסתבר שהוא הרוצח, אבל אני דווקא רוצה להתחיל בעניין הזה של... אחד הרוצחים. יש הרבה, זה ככה, אבל המשמעות של הפתיחה של ספר בשיחת טלפון, שבה נשמע שיבוש של לשון, אז אני מזמינה אותך לחשוב על העניין הזה של השפה, כמה כואב לך כשמישהו משבש, אני שואלת, כמה אתה מוכן, על מה אתה מוכן להרוג? אני מוכן להרוג על שפה נהיה דלה, שטוחה, לא מעניינת. פחות אכפת לי אם מישהו אומר הקפיץ במקום הקפיץ. זה נפוץ לעשות את ההפעיל להפעיל בסגול. אני יודע שיש אנשים שזה מטריף אותם. אני יודע שלמשל אני אישית לא מקפיד תמיד על כך שאחרי אותיות השימוש, הדגש של האותיות בומף של בית, בית, מם, פה, של בגד כפת, סליחה, ייעלם. למשל, אני לא ממש אומר בביתי, ואני לא אומר ובבקבוק. זה מצחיק לומר היום, במאה ה-21, ובבקבוק. אל תכניס בקבוקים לשיחה שלנו. כן. אני לא, אני זוכר שפעם דניאל פאר, שבתקופה שעבדתי בטלוויזיה, והייתי רואה אותו, ויום אחד הוא תינה בפני את צרותיו כקריין, והוא היה קריין קפדן ויודע עברית. הוא אמר, אתה יודע איזה מבוכה זאת לומר באשור ובבבל? כי צריך לומר ובבבל. אז, אבל מי מדבר ככה היום? יש דברים שמותר לתת לשפה, להתקדם, להשתנות, להתארגן בפה של הדובר המודרני וכו'. עכשיו, כשאומרים שתי ילדים זה כבר סיפור אחר. שתי דובים. שתיים דובים, זה שגיאה מהתנ"ך. שגיאה יפה. אז זהו, אז כשאני, שירותה אומרת שזאת שגיאה, אבל שגיאה יפה וכו' וכו',
אז ונוצר איזה באז סביב העניין הזה, כי זה גם שמו של הספר, אז האקדמיה ללשון העברית הוציאה דף באינטרנט, באתר שלה, שטוען שזאת לא שגיאה. והצטערת בזה, כי אתה רוצה, אתה מעדיש שגיאות יפות, והתיקונים לא יפים. אני חושב שזאת כן שגיאה. שזאת כן שגיאה. כן, וגם בתנ"ך יש שגיאות בעברית. כאשר במגילת רות אומרת נעמי לרות, יעשה אדוני עמכם, לרות ולעורפה, שתי נשים, יעשה אדוני עמכם חסד כאשר עשיתם, בלשון זכר, היא מדברת איתה בלשון זכר. אז יכול להיות שבעיניים היהודיות של המואביות ומואבים זה אותו דבר. אבל זאת שגיאה בעברית. אני חושבת שרותה הייתה מסתדרת טוב, כי אצלה העניין של שתינו זה טוב אז ערומות, שתינו, היא אומרת. טוב אז ערומות במיטה. כן, זה ציטוט מהספר, כן. אבל עוד רגע של עברית, מאיר, לפני שאנחנו נוסעים ככה לא לעובי הקוראי. אגב, את הדקדקנות של הדובר, מהצד השני של קו הטלפון, הדקדקנות הלשונית שלו, אני הכנסתי לא כדי להביע איזו דעה על הלשון העברית המודרנית, אלא כדי לייצר פסיכופתיות מסוימת באיש הזה, שהוא פושע, עומד בראש חבורת פשע, עתיד לרצוח בהמשך הספר בני אדם, בצורה מאוד אלימה, זה האיש שחונק בידיו איזה פושע אחר שכנראה הסגיר אותה. ומה שמטריד אותו, הנה, הייתי צריך להגיד, ומה שמטריד אותו, אבל אמרתי, ומה שמטריד אותו, יוצא, אין מה לעשות. זה עניין מעניין. את יודעת, לפעמים אני בא לביתם של אנשים, שואלים אותי, מה אני רוצה לשתות? אני אומר, תה. או, איך אתה שותה? עכשיו, אני נוהג לשתות בחוס, ואני גם נוהג לומר בחוס. אבל אם אני אומר בחוס, הם הסתכלו עליי כמו על מטורף. אז אני אומר בספת, מגמרנו. אחרת מה, אני אגיד, אם אני אגיד בחוס, אולי אני אשתה בכלי שנעים לי איתה, אבל הם יחשבו שאני לא בסדר. אני לכן אומרת קפה. חפה. עוד רגע של עברית לפני הדברים הככה הפנימיים. אני רוצה לספר לך על אישה אחת, ככה, שאתה כותב עליה בספר. שהיא, רותה מספרת עליה. אני לא אמרתי כלום, אבל נזכרתי במחנכת שהייתה לי, אומרים בכיתה, היא אומרת בכיתה. אני חושב שרותה אומרת בכיתה. בכיתה, בכיתה. היא לא אומרת בכיתה ג', אבל היא אומרת בכיתה ג', והייתה שואלת אותנו כל בוקר, מכינות הם שיעורים? כולנו היינו אומרים כן, והיא הייתה אומרת, זה היה כן, קלוש ביותר. מאוד אהבתי את המחנכת ההיא, בתיה קראו לה. ואהבתי שהיא לא אמרה הכנתם, אלא הכינותם, כמו שגם אני אומרת עד היום, אולי לזכרה. והכי אהבתי את הביטוי ההוא שלה, כן, קלוש ביותר. היו שנים שגם אני השתמשתי בו בכיתה, עד שהבנתי שרוב התלמידים שלי כבר לא מבינים את המילה קלוש וחושבים שזה מין שם חיבה. אז המחנכת בתיה הזאת זאת אימא שלי, שאכן הייתה מחנכת והייתה בתיה, ואכן הייתה אומרת, זה היה כן קלוש ביותר, גם בבית, לא רק בכיתה, שהייתה שואלת אותי או את אחי ואחותי משהו, והיינו משיבים בכן רפה, אז היא הייתה אומרת בחומרה, זה היה כן קלוש ביותר, אני רוצה לשמוע כן, כמו בצבא קצת, אבל זה משפט של דבק בנו. יש כמה ביטויים שלה שאנחנו עדיין משתמשים בהם. אני מזכירה, ככה, אתה יודע, מאיר, באולם בירושלים, אני מסתכלת על היושבים כאן, יש, אני חושבת, יותר מעשרה אנשים שזוכרים את בתיה שלו. אני זוכרת את האישה היפה הזאת, הנערה, בהר הצופים, בגבעת רם, בחוג למקרא, כן. תלמידת המקרא החרוצה. שום דבר אצלה לא היה קלוש, אני פשוט רואה אותה לנגד עיניי, ואני נזכרת גם בנוכחות שלה, בספר הדבר היה ככה. כן. סיפרתי לך קודם ש... הייתי בתל אביב לפני כמה חודשים, ועמדתי על הבמה ואמרתי, בהיותי נערה, זה קרה, זה היה לפני הרבה שנים, ואיש אחד מסתכל עליו ואומר, דווקא ככה, דווקא ככה. הוא לא ידע שבהיותו נערה, אנחנו אוהבות לצטט את סבתא, את הסבתא עם הסוויפר, כן. והדבר היה ככה. במשפחה שלנו גם גברים אומרים, בהיותי נערה. זה כדי לומר, לפני הרבה שנים. זה ביטוי של הסבתא. כן, הספר שמתחיל בלק האדום ככה על ציפורניה. ואני קוראת מתוך הספר הזה, אנחנו התכנסנו לכבוד שתיים דובים, ובכל זאת אני קוראת מתוך אחד מהפרקים הפותחים בהדבר היה ככה, כשאומר מי שמספר את הסיפור,
עליי להודות כבר עכשיו שסיפורו של הסוויפר אינו מהסיפורים החשובים של משפחתי. אינו סיפור אהבה, אף שיש בו אהבה. אינו סיפור של מוות, אף שכמה וכמה מגיבוריו כבר מתו. אינו סיפור על בגידה ועל נקמה, אבל יש בו גם זו וגם זו. ואין בו הכאב שיש בסיפורים אחרים של המשפחה, אבל הוא קשור אליהם בייסורים שיש גם בו. את הסיפור הגדול על המשפחה הגדולה שלי אולי אכתוב בספר אחר, בפעם אחרת. אספר על הוריי ועל הוריהם, על נחלי היבוק שעברו ועל המאבקים שנאבקו. אתאר את עבודות הפרך של הגוף ואת מעשרי העולם של הלב. העיד את עתי על קרבות הביניים של האהבה. והמשך, אם אכתוב את הספר הזה, לא אכתוב אותו היום וגם לא מחר ולא בשנים הקרובות. וכשקראתי את שתיים, וככה סיפורו של הסוויפר ממשיך והולך, ודווקא בדבר היה ככה, בסופו של דבר מסתבר שגם דרך הסוויפר, שגם הסוויפר הוא איזו מערה של האדם הקודמון, שגם הסוויפר הוא מחסן שבתוכו אפשר למצוא כל מיני דברים. אבל אני קוראת את הקטע הזה, כי כשקראתי את שתיים דובים, הייתה לי הרגשה שזה הספר שאמרת כאן שלא תכתוב אותו עכשיו. יש קשר בין הקטע הזה, שתיים דובים הוא סיפור שמתאר משפחה אחרת לגמרי. המשפחה שלך, אין אצלנו, לא נתקלנו במשפחה שלי, אני לא נתקלתי במשפחה שלי, אף שיש בלא מעט מטורפים, לא נתקלתי באלימות ברוטלית ואכזרית כמו שיש בשתיים דובים. בוודאי שלא היה מקרה רצח, היו מן הסתם בגידות, אבל לא נרצחו אנשים. ולא מתו ילדים באופן שמתואר. אני כמובן לא מתכוונת. אנחנו עשירים בחללים, לא בנרצחים, ויש לנו הטרגדיות שלנו, למשל, סיפור שהשתמשתי בו בספר כימים אחדים, הוא סיפור לידתו של אבי, שאני מניח שיש פה אנשים שמכירים אותו, שמעו את שמו, שנולד יצחק שלם. כן, שנולד לאמו ממאהב שלה, ולא מבעלה שהיה בחוץ לארץ באותו זמן. וכשהוא חזר מחוץ לארץ ופגש את אשתו בהיריון, כלומר עם אבי במאה, הוא לקח את הילדה הקטנה שהייתה להם, שהייתה אז כבת 4, ופחות או יותר חטף אותה ונסע לארצות הברית. וסבתא שלי לא ראתה את הילדה הזאת יותר כל ימי חייה. וזו טרגדיה שליוותה את המשפחה, ואבא שלי היה מספר תמיד איך, הוא זוכר שכל ערב לפני השינה הוא שומע את אמא שלו בוכה. והסיפור הזה, השתמשתי בו כימים אחדים, בלי לתאר שהוא סיפור של המשפחה. זה סיפור מדהים, מה שאתה מספר עכשיו. ובזאת הודעתי שאני ממזר באופן... אני התכוונתי לא לסיפור המשפחה שלך, אלא ללכת למחוז האפל. הרי כשקוראים את הדבר היה ככה, אסור לקרוא את זה בין 2-4, כי צוחקים בקול וכל השכנים מתעוררים, זה ממש... וכשקוראים שתיים דובים, אפילו ביום בהיר, יש בעלה. הלכת לסוג אחר של... הלכת לתקופות מקבילות כשהלכת אל העבר, וכאן זה מין ההווה אל העבר, אבל הלכת אל איזה מחוז אפל שהייתה לי הרגשה שאני שואלת, האם כשכתבת את הדבר היה ככה, הספר הזה היה... לא למשפחה שלך, אבל איך כותבים על מה שהיה? האם יש קשר בין... האם הספר הזה היה בראש שלך כבר כשכתבת את הדבר היה ככה? הספר על שתיים דובים היה בראש שלי שנים רבות מאוד כהחלטה לכתוב יום אחד על סיפור על נקמה של ממש. כי כשכתבתי את רומן רוסי, שהוא הרומן הראשון שלי, גם בו אני מתאר נקמה. זאת הנקמה של הסבא שגרם לנכדו להקים בית קברות כענף חקלאי במשק שלו, ובעצם לסתור ולערער וללגלג על עקרונות המושב ותנועת ההתיישבות וכו' וכו'. זאת נקמה שלו, הוא נקם בחבריו ומייסדי המושב על מה שהם עוללו לבנו וכו' וכו'. אבל זאת נקמה אידיאולוגית, מנוטשת, אלגנטית, אכזרית, אבל איש לא, דם לא נשפך ואיש לא קיפח את חייו. ואז חשבתי שבסך הכל הנושא של נקמה הוא נושא מרתק. הוא נושא מאוד מעניין לתיאור ספרותי. אני לא התנסיתי
בצורה של נקמה שמתוארת בשתיים דובים, או בשום נקמה באמת גדולה, אבל כל אחד מאיתנו יודע שזה רגש שאנחנו מכירים אותו. כל אדם התנסה פה ושם, אם לא בביצוע של מעשה נקם, בוודאי בהרהור על נקמה. החל במי שחתך אותה בקו לבן על הכביש, וחלה במי שלקח ממנו את אשתו האהובה. תלוי מה הנסיבות שבהן זה התעורר. והרגש הנקמה נראה היה לי שראוי לתיאור ספרותי, שאני רוצה לתאר אותה. הנקמה בספר שלך, בשתיים דובים, היא נקמה שיש עימה מרפא, היא נקמה גואלת. אחת הנקמות, כן. יש בספר שני מעשי נקם. אחד הוא נקמתו של הסבא שאשתו בגדה בו, והוא רצח את המאהב שלה. דברים כאלה, אגב, אנחנו קוראים בעיתונים פעם בשבועיים, זה קורה בארץ, זה קורה בקנדה, זה קורה בזנזיבר, וזה קורה בדנמרק. זה דבר שמתרחש בלא אחת, זה לא מקרה נדיר, זה מקרה ידיר. יש עוד מעשה נקם שאותו סבא מבצע, אבל אני מניח שאולי יש פה אנשים שעוד לא קראו את הספר, ואותו אני לא רוצה לגלות למי שלא קרא את הספר, והוא היום ונורא. ויש גאולת דם שמבצע בעלה של רותה שני דורות אחר כך, נקמה מאוד מקצועית, הוא בעל מקצוע, הוא פחות או יותר ברמה של מחסל מקצועי, למרות שזה לא המקצוע שלו, אבל פגשתי מחסל מקצועי במהלך התחקיר. איפה? תספר עליו משהו? מה? תספר עליו על המחסל? הוא איש נפלא. מבחינת העניין שהוא עורר בי בצורה, קבענו פגישה, הוא פנסיונר של המדינה, כן? נפגשנו ברחוב ברמת גן, הוא קבע לי איך אני אפגש, באיזה בית קפה. אני באתי מעברו האחר של הרחוב והתכוונתי לחצות את הכביש ישר אל בית הקפה. זה כביש של ארבעה מסלולים. ואז הוא פתאום יצא מאיזה, השד יודע מאיפה, הוא הופיע פתאום, ואחז לי בזרוע, ואמר לא פה, והוליך אותי 300 מטר עד מעבר חצייה עם רמזור, שם עברנו את הכביש, וחזרנו 300 מטר אל המדרכה ממול לבית הקפה. ושאלתי אותו, מה העניין? אז הוא אמר, אנחנו, אני והוא, כן? אנחנו אף פעם לא עוברים עבירות נוספות על אלה שאנחנו צריכים לבצע. וזה לא מסיבות מוסריות. הוא אמר, אם אנחנו נעבור כאן לא במעבר חצייה, ושוטר ייתן לנו דוח, אנחנו מתועדים. עשו בשלל שמישהו ירשום שהיינו פה. אז זה, ואחר כך דיברנו על... אני סרטטתי לפניו מספר תרחישים אפשריים, איך בעלה של רותה יחסל את האיש שמעוניין להרוג אותו. אני מודה בגאווה שאני מידרתי אותו, לא סיפרתי לו את כל הסיפור, אבל סיפרתי לו מי הוא בעלה של רותה ונקמת מי הוא נוקם. ואז הוא שאל אותי, זה בעיר? זה בשטח? מה הסביבה שבה זה מתרחש? לפי זה בונים את הסיטואציה וכו' וכו'. והוא אגב לימד אותי, כטוב ליבו עליו, איך עוצרים שיירה של ראש מדינה שנוסעת עם כל הסיריונות והאופנועים וההוא-ה, איך עוצרים אותה? לא, אי אפשר להתגלל. זה ממש בלי יריעה אחת. בלי מאוזר. בלי יריעה אחת, בלי כלי נשק. העצירה היא בלי כלי נשק. אולי עם השיירה של הרובה ופרה ועץ ואישה? אולי, אני כנראה לא אכתוב ספר ריגול, אבל אם אני אכתוב ספר ריגול, אני יודע איך עוצרים שיירה של ראש המדינה. הנקמה השלישית הזאת שלא גילית, כי אולי אנשים... לא חושב, אנשים כאן קראו את הספר, יש כאלה שעוד לא קראו אותו פעמיים, אבל הם קראו. ובכל זאת, את הנקמה השלישית, המזעזעת ביותר, לא גילית. אני שואל את עצמי על היחס בין שלוש הנקמות האלה. האחת מהן היא גאולת דם, על אדם אהוב מאוד שנפטר, על הסבא. השנייה היא... נרצח. נרצח, כן. נרצח. השנייה היא על בגידה.
והנקמה השלישית שלא גילית, אני רוצה לשאול, האם שלוש הנקמות האלה מובנות לך באותו אופן? ממש לא. אני יכול לראות, אני עכשיו מדבר כמובן באופן היפותטי לחלוטין, אני יכול להבין את רציחתו של המאהב, למרות שאני עצמי לא הייתי עושה דבר כזה, לא, אני לא רואה את עצמי. רוצח את המאהב של בת הזוג שלי. רוצה לרצוח. אפילו לא יודע איך קוראים לו. אבל נקמת אדם ברציחתו של הרוצח של הסב האהוב היא דבר מובן לי, ואני אומר בכנות, שוב אני אומר, לא עשיתי דבר כזה ולא אעשה דבר כזה, אבל בגלל מורא החוק. אני לא חושב ששיקול מוסרי היה, אני יכול לראות את עצמי עובר על שיקולים מוסריים בביצוע נקמת דם, תלוי כמובן את דמו של מי אני נוקם, אם זה דם של ילד שלי, אם זה דם של הורה שלי, יכול להיות שהמוסר לא ישחק תפקיד, ומורה החוק בהחלט משחק תפקיד. והנקמה השלישית, האיומה והנוראה, היא דבר שאני לא, אפילו בהזיותיי הפרועות ביותר, לא יכול לראות את עצמי שותף גם באופן תיאורטי למין דבר כזה, ואני תיארתי את המעשה הזה כדי לתאר את התהומות הברוטליים שהסבא הזה שקע בהם, ואת הפסיכופתיות שלי. זה מעשה של פסיכופת, זה מעשה של שירות המספרת, ששום אדם לא יכול. שירות המספרת על המעשה הזה השלישי, שאנחנו לא אומרים אותו כאן, אבל הוא כתוב בפירוט רע, היא אומרת לוורדה קנטי, אני מספרת את הדבר הזה כי הוא קרה. דבר כזה לא ממציאים, היא אומרת. ואני שואלת, האם המצאת את, האם הדבר הזה שהיא אומרת שהוא קרה, זה חלק מהיצירה הבדיונית של הדמות של רוטה, או שהיא מעתיקה ממך, גם כן מידע, על זה שזה קרה, הנקמה הזאת השלישית? תראי, הרצח המאהב שמתואר בספר, מבוסס על סיפור שאכן התרחש במושבה בארץ ישראל. בתאריך קצת שונה ממה שאני תיארתי, אני כתבתי 1930, במציאות זה היה ב-22 או 23, וזה רצח שאכן התרחש. שוב אני אומר, אחרי שכתבתי את הספר, קיבלתי איזה 10 מכתבים עם עוד 10 מאהבים רצוחים במושבות, במושבים, בקיבוצים, וכולם שאלו האם זה. אז יש לי עכשיו כבר חומר לעוד, אם אני רוצה. עכשיו, וזה סיפור ששמעתי אותו, עכשיו אני אומר, זה מסוג הסיפורים שגם בעיתון מוצאים אותם. אבל שמעתי אותו ממקורות שונים, וחלק מן המקורות הוסיפו גם את הסיפור של הנקמה השנייה, של הרצח הנוסף, הנורא, ואני החלטתי שאני לא בודק אותו. את רצח המאהב בדקתי עד רמת הזיהוי של הנרצח ותולדות משפחתו, הוא באמת היה בן של רב מאיסטנבול, ובאמת אבא שלו אחר כך נעשה הרב הראשי של מצרים. אגב, עכשיו קראתי, אני קורא את ספרו של חיים סבתו בשפריר חביו, השם של אבא של הנרצח בשתיים דברים מופיע, אצלי קוראים לו אליהו נתן, אבל זה הרב נחום, שהיה הרב הראשי של מצרים. וכדי לחקור על האיש הזה אפילו ביקשתי מהגברת עדינה בר שלום, שתשאל את אבי המנוח, אז עוד היה חי עובדיה יוסף, שהיה עוזרו של הרב נחום, שהיה הרב החכם בשי של מצרים, האם אי פעם הרב נחום סיפר לו שבנו נרצח בארץ ישראל. והיא שאלה אותו והיא חזרה אליי ואמרה לי, הוא לא זוכר דבר כזה. לדעתי הוא ידע ולא רצה לדבר על זה, כי לא ייתכן שבנו של הרב הראשי ינעף עם אישה נשואה וירצח על ידי בעלה. אז הכנסתי כמה הרבה אלמנטים מהסיפור האמיתי, תוך שינוי שמות וכו' וכו'. את הסיפור על הרציחה האיומה והנוראה החלטתי לא לבדוק. לא בדקתי, יש כאלה ששמעתי שהוא התרחש, אבל יש כאלה שאומרים שזה לא התרחש, מאלה שדיברו איתי, ויש כאלה שאומרים שכן התרחש, ואני החלטתי שאצלי בספר הוא התרחש. אז היו לנו 3 נקמות. והסיפור על גאולת אדם הוא בדוי לחלוטין.
אז אתה פותח את הספר בנקמה, בנקמה המתוכננת הזאת, שיש בה אלמנט... זאת גאולת אדם. גאולת אדם. בעלה של רות, איתן, להבדיל מהסבא, שהסבא הוא איש אלים, תוקפני, אגרסיבי, פסיכופת, כמו שאמרתי לדעתי, אבל איתן הוא מקצוען. עכשיו אני שמה לב, שעכשיו כל פעם שאני אומרת נקמה, אתה מתקן אותי, זאת גאולת אדם, זאת אומרת, זה בבחינת הדבר המומלץ, זה כמעט נשמע ככה. תראי, זאת הנקמה שגם מרפאת את איתן מדיכאונו. על זה זכיתי גם להרבה ביקורת מקוראים, יש קוראים שסבורים שספרות צריכה להיות מוסרית. ושספרות צריכה לחנך את הקורא, להיטיב את דרכיו ולהורות לו את דרכו, מה יעשה ומה לא יעשה. בספר שלי, הגואל אדם, לא רק שאיננו נתפס, הוא גם, המעשה הזה, יש לו ערך תרפויטי מבחינתו. הזכרתי בזמן שהתחלתי לכתוב את הספר הזה, היה לי איזה ביקור בארצות הברית, והלכתי לראות את הסרט No Country for Old Men, שבארץ קראו לסרט הזה ארץ קשוחה, משום מה, על פי ספרו של קורמק מקארתי, הסופר האמריקני. ספר נפלא, זה באמת ספר נהדר. שונה לגמרי בדרך כלל אני מודה, אני די אוהב ספרים שכתובים דומה לאיך שאני כותב. אבל הספר הזה לא כתוב איך שאני כותב, ואהבתי אותו מאוד. והלכתי לראות את הסרט, והסרט גם נפלא, של האחים כהן. גם שם יש איזה פסיכופת שהורג אנשים על ימין ועל שמאל. וגם הוא לא נתפס. כשיצאתי מהסרט, הלכו לפניי זוג אמריקאים, גבר ואישה מבוגרים, והיא אמרה לו לבעל, אני לא מבינה איך זה יכול להיות. איך זה? He was not brought to justice. היא הייתה בהלם. הוא רצח את כל האנשים האלה, והוא בסוף מסתלק, ואיש לא תופס אותו. איך זה יכול להיות שעושים דבר כזה בסרט? והבעל אומר, אבל גם במציאות קוראים דברים כאלה, אז היא אומרת, וזה לא משנה, בסרט אסור שיקרה דבר. כי זאת יצירת אומנות, ואומנות צריכה גם לומר איזה לקח טוב לקוראיה. ואני לא חושב ככה, אני חושב שאומנות יכולה לתאר מעשים איומים ונוראים, ובלי שהפושעים יבואו על אנשיו, והקורא צריך בינו ובין עצמו לנהל את השיח המוסרי הפנימי בינו ובין עצמו, ולהחליט מה עמדתו בעניין הזה. אני עצמי, תוך כדי כתיבה, לא אחת חשבתי מה הייתי עושה במצבים הקשים, הקיצוניים, שנכנסתי אליהם את הגיבורים שלי, ואני שב ואומר לך, את גאולת אדם יכולתי לדמיין את עצמי עושה. את המעשים האחרים, או מתוך חשש, או מתוך עצלות, או מתוך שיקול מוסרי, לא הייתי עושה. אנחנו מדברים הרבה זמן עכשיו על גאולת דם ועל נקמה, ומה שעברו, אני חושבת שעברה בערך שנה וחצי מאז שהספר הזה... כן. הספר הזה ככה, אני יכולה לספר לך כמורה, אני מורה. גם אני מורה. כמו ראיתה. הספר הזה, כשאתה זורק אותו לחלל של הכיתה, הוא פועל במשך הרבה זמן, הוא רודף את האנשים שקוראים אותו. וזה מעניין לחשוב, האם התהליך התרפויטי, זה כמעט תרפיה באמצעות המעשה שלה, הרי יש בסוף איזה שחרור גדול, הוא ממש קם לתחייה. הילד לא קם לתחייה, אבל איתן הכפוף והדומם חוזר אחרי 12 שנה. זה מעניין. לראות אצל קוראים שונים, האם הם נשארים עם הטראומה או עם התרפיה. אבל לא על זה אני רוצה, לא בזה אני רוצה להמשיך, אני רוצה לשתף אותך באיזו חוויה מאוד עזה שלי, בתוך הקריאה, שהיא פריש על העובדה שהספר הזה, מה שהוא מרשה לעצמו מבחינת תיאורי האכזריות, הוא מאוד מאוד רחוק, הוא גם ספר שיש בו כמה מן התיאורים העדינים ביותר שאני מכירה בספרות העברית, על מה שיש בין אנשים. ולא בין גברים לנשים, ששם כבר היינו בסרט הזה, נדבר תכף על גברים ונשים, על אהבה ועל התשוקה ועל העדנה ועל הידידות, אלא בין איש מבוגר ואיש צעיר, מה שבין סבא זאב לבין איתן. זה בין הסבא והבעל של נכדתו. כן, איזה קטעים מאוד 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 עדינים. אז אני חושבת שהטלטלה שלי היא פרי של העובדה שהמקום שיש בו, הספר שיש בו אכזריות כל כך קשה,
הוא גם ספר שיש בו עדינות שנכנסת, מתוארת בפרטי פרטים, דקים, מרעידי לב. ואני ככה מוזמנת בתוך הקריאה לחשוב על הקשר בין שני הדברים האלה. ואני רוצה לשאול אותך, האם בחוויה שלך, אתה אמרת, עניין אותי מאוד לכתוב ספר על נקמה, אבל גם כתבת ספר מדהים, אני לא רוצה להגיד מקסים, כי אתה אומר כאן, יש כאן כמה קטעים, בקטעים שהוא צוחק על אלה כמו על דליה, דליה שאצלה כל דבר סמלי, זה סמלי וזה סמלי, נכון? ושולה שעל כל דבר אומרת, בוא תראה ככה, כל פעם שהוא צוחק על מישהי, זה בדיוק מילים שאני אומרת, אני שולה, אני דליה, אני זאת שאומרת, אז יש קטע מקסים. יש תיאורים כל כך עדינים של מה שיש בין אנשים על רקע רגעים של חוסר אונים מאוד גדול. ואני חושבת שזה הקשר בין הנקמה, תיאורי הנקמה לתיאורי העדינות. העדינות מתקיימת במומות שבהם מישהו חסר אונים לגמרי, והאחר חוסה עליו. אני חושב שהנקמה שהייתה נוקמת הרצחו של הסבא, היא בין היתר בזכות אותו טיפול שהסבא העניק לו, והטיפול הגופני והנפשי שהסבא העניק לו, כשהוא היה זקוק לו. אני חושבת שמה שמטפל... הוא הציל אותו מדיכאונו, ואיתן גמל לו בכך שרצח את רוצחה. אני חושבת שמה שבלט לעיניי במה שקורה לו בתוך הנקמה, זה שהוא משיג את הדבר שנשמט ממנו בשעה שהוא הפך להיות קורבן, הנקמה היא פרי של שליטה, זה השתמע בסיפור שלך על הפגישה עם המחסל המקצועי. הנוקם הוא השולט הטוטלי, כי בשביל לבצע את הנקמה, אתה צריך לשלוט בכל הפרטים, אתה כותב על ותק, כל ביצה שאתה לוקח. אבל זה רוטינה שיש גם חיילים ביחידות מסוימות שמכירים אותה. הוא הביא את זה מהצבא. כשאת יוצאת למקום שאסור לך להתגלות בו בשום אופן, לא רק בזמן שאת נמצאת בו, אלא גם אסור לך להשאיר סימן שהיית במקום הזה, את רושמת לעצמך על פתק כל דבר שלקחת איתך לשם, וכשאת יוצאת בחזרה, כולל המצית. את עוברת על הפתק, כולל הפתק עצמו. כולל הפתק. את עוברת על כל מה שכתב על הפתק, ורואה שאספת כל דבר, כי אם אחר כך ימצאו עטיפה של פלסטר על הרצפה, במקום שלא אמורה להיות, אז ידעו שהיה שם. לא הציעו לך להיות שר ביטחון, וככה אתה... אני חושבת שמה שמשותף למעשים האלה, גם בצבא וגם בנקמה, זה השליטה. כי מה שעומד בספר זה מקומות שבהם לאדם יש שליטה מוחלטת, או הוא קונה לו שליטה מוחלטת, בין השאר בגלל שהוא מקצוע, לבין המקומות שבהם אדם חסר אונים אל מול נחש, או אל מול רוצח, או אל מול אימי... החיים או הטבע, מה שעומד בעיניי במוקד זה חוסר אונים, מצבים של חוסר אונים, וחוסר אונים יכולים להיות כשגבר פוגש בלילה הראשון את אשתו, ככה בתחילת המאה, חוסר אונים בלילה הראשון, וחוסר אונים יכול להיות כשאב לוקח את בנו לטיול ומלמד אותו הכל על שליטה במרחב, ופתאום הטבע, מהטבע הזה, בוקע הדבר שאתה חסר אונים מולו. וחוסר אונים, אני חושבת שזה, בשבילי הספר הוא הספר על המנעד שבין אונים לחוסר אונים. אני חושבת, ואני רוצה לשאול אותך, האם את הקטעים האלה, העדינים, החומלים, החוסים, האם הם היו מראש בראש שלך, האם זה התחיל מהנקמה או מהעדינות והעדינות? בבסיס הספר הזה, זהו, עמד עוד רצון, והוא להיכנס לנושא של ידידות וחברות ואהבה בין גברים. מין אהבת דוד ויונתן כזאת, האמת, אפילו יותר מאהבת דוד ויונתן, כי אהבת דוד ויונתן, אני חושב שכבר דיברנו על זה פעם, הייתה אהבת יונתן לדוד, לא אהבת דוד ויונתן. והנושא הזה של, של, של אהבה חברית בין גברים וידידות בין גברים, הוא נושא שאני אוהב גם בחיי הפרטיים וגם בקריאה או בכתיבה. יש לי בספר פונטנלה, אני מציג את זה באופן קצת נלעג, שבו יש שני זוגות, מחליטים באיזה ערב של שתייה, שני דברים, א', שהילדים שלהם יתחתנו, וב', שאם בזוג אחד תמות האישה או בזוג השני ימות הגבר, הנותרים יתאחדו יחדיו. בסופו של דבר, בסופו של דבר נשארים שני הגברים. והם נהיים מין סוג של זוג נשוי. זאת אומרת, אחד הגברים
למד עוד בחייה של האישה של השני, היא לימדה אותו כל מה שהוא אוהב לאכול וכל מיני דברים וכולי וכולי, כל מה שנוגע. אני לא מתאר חיי מין ביניהם, אבל אני בהחלט מתאר חיים של זוג, כל מה שנוגע להליכות הבית וכולי וכולי. מעניין שהמבט הזה מעניין על הגבריות, גם על הגבריות וגם על מה שבין גברים בספר שלך, שיש לו מפרס על פני כל הספר. כי יש חברות שהיא טובה בשביל המקביות ובשביל לאסוף אנשים טועים בשטח, החברות הגברית הצבאית הזאת, לעומת חברויות, ככה אתה עושה ממש איזה חקר לקלף את המראית עין של החברות אל המקום, והמקומות שבהם אתה מתאר, בעיניי בעיקר, העמודים האלה שבהם סבא זאב רוחץ את איתן. אז כמעט, יש אנשים שלא יכולים לקרוא את הקטעים של האכזריות, אני את העדנה הזאת, היא כמעט איזה, זאת אינטימיות ש... אבל הרשיתי לעצמי, כי גם בספר שלך יש שם אישה אחת שמסתכלת במה שאולי רגל אדם לבן עוד לא דרכה בו, אף אישה עוד לא ראתה. זה מעניין שהמבט הזה שלך על גברי...